והרותם היה מלבין, והולך לאיתו לאורך הדרך. תל אביב עטופה ערפל, ירושלים רחוקה. מישהו אולי לא יגיע לסוף החורף הזה, לשום מקום. דם הולך ודם בא, והארץ לעולם עומדת. אתמול נורתה בליבה צלמת אחת יפת תואר, שחמדה זהב דיונות ופריחה הצילה של סכנאים, לשמוע את הטבע של מעגן מיכאל. איך שהיא מבריחה במעופה עננים, מפזרת להקת עמודי חשמל במסעה אל סעודת הקודש החורפית בבריחת הדגים הרדומה. לא לכך נתכוונתי מלכתחילה. טיוטה זו נרשמה בראשית החורף. ניצנים ראשונים של כפור פקעו באוויר. הירוק הימי של הרותם התנשב גלים גלים ברוח החופית. רציתי להשאיר אחריי בצוק העיתים בידוי קצר על אהבת רותם ועל הצורך בכתיבת שירים. חשבתי שיופי יוכל להגן עלינו ועל הילדים מאש ומקרח. שאותה כסיפה עדינה של פרח לאורך הדרך והארץ האחת שנשארה, לראות הם חולות מדברי ויופיו הנורא, חשבתי.